אנחנו בעמוד 23. אז שוב פעם ערב טוב לכולם, מתחילים עכשיו את השיעור, פרשת שלח, פרשה של המרגלים. באמת אחד האירועים היותר קשים שהיו בעם ישראל. ודווקא הרבי סוחב את זה למקום חדש ומעניין. מעבר לכל הפרטים הטקטיים של פחד מאויבים ו... אני יודע מה, קשיי כניסה לארץ וזה, הרבי לוקח את זה כמובן ביחד עם תורת החסידות ומסביר לנו פה עניינים מהותיים מאוד בעבודת השם של יהודי. בעצם זה הבסיס, השורש, זה כל כך בסיסי שאפילו שזה שיחות שהרבה אנשים כבר למדו אותם הרבה פעמים, אז שווה לחזור עליהם, להחדיר אותם, לפמפם אותם. וידעת היום והשבות האלה בבך, צריך להחדיר את הדבר הזה ולחזק את זה אצלנו בנפש, לחיות את העניין הזה. אז באמת, בלי תורת החסידות, קשה מאוד לסנגר על המרגלים, כי החטא שהם חטאו הוא חטא מאוד מאוד, ככה, חטא מה שנקרא קשה, סחב איתו את כל עם ישראל, סחב איתו 40 שנה במדבר, עשה בכייה לדורות, כל מי שמכיר את הסיפור הזה, סיפור המרגלים היה אחר כך, כאילו לפי המדרש הוא קרה בתשעה באב, ומאז תשעה באב הפך להיות בעם ישראל בכייה לדורות. קר, אה? גם לי קר, אני לא יודע מה לעשות עם זה, זה או כאילו... השאלת פה אפשר לסגור את זה. מה? ללמעלה, אני אשאלה לא שיתו. מדי פעם נסגור, מדי פעם נדליק. איך הוא לא יקבל את הבריף, לא ראים? עזוב, זה קטלני פה. רק שלי, הוא נרוץ, יש אנשים. אנחנו רצים, אחי, זה הכל בסדר. אבל בשעה יהיה בסדר. בקיצור, טוב, אז ברוך השם שהגיע הרבי מלובביץ' לתורת החסידות וסידר לנו קצת סנגוריה על המרגלים, והוציא אותם קצת יותר, בוא נגיד, בעין יותר חיובית ממה שהיינו יכולים לחשוב עליהם קודם. אז אנחנו נתחיל עכשיו באות א', בפרשת שלח מספרת התורה כי המרגלים אמרו בכך הפחידו את בני ישראל, שאי אפשר לכבוש את ארץ ישראל כי אז העם היושב בארץ וגומר. ולכן טענו לא נוכל לעלות להילחם בעם כי חזק הוא ממנו. מה זה ממנו? אז יש מה שחז"ל אומרים בגמרא, הם אומרים שחזק ממנו הכוונה, ממנו זה הכוונה מהקדוש ברוך הוא. שכאילו בעל הבית לא יכול להוציא את כליו, העם שיושב בכנען, כן, הוא יותר חזק מהקדוש ברוך הוא, כאילו מציאות נפרדת שהיא יותר חזקה מהקדוש ברוך הוא. חזק ממנו, חז"ל מספרים שהמרגלים טענו כי יושבי הארץ חזקים חס ושלום ממנו, מהקדוש ברוך הוא. וכביכול אפילו בעל הבית אינו יכול להוציא כליו משם. טוב, נמשיך. כל סיפורי התורה הם הרי הוראה עבורנו, בעבודתנו, בכל דור ודור. יש איפה להבין מהי ההוראה בסיפור המרגלים. אמנם סיפור המרגלים בא לתיקון הבכייה לדורות שבא כתוצאה מטענותיהם. אלא שם כך, הרי אינו חשוב לדעת כל פרטי הטענות והמענות שניתן להם. כן, בכלל כשמדברים דברים שליליים, אז התורה לא מעריכה גם ככה בכל... היא לא מחבירה במילים בשום דבר. על אחת כמה וכמה שמדובר בלשון הרע, שמדובר בדברים שליליים שקרו לעם ישראל, ועוד ל... כן, 250 ראשי העדה, אז למה צריך להיכנס לכל הפרטים האלה? מה הנקודה? מספיק היה לנו להבין את המהלך, וזה היה מספיק פה. אז אבי שואל, למה צריך את כל הטענות והמענות שניתן להם? סימן שיש פה איזושהי חשיבות, יש לכל דבר איזשהו... בפרטים האלה יש דברים שצריכים ללמד אותנו בהמשך. גם צריך להבין כיצד הצליחו המרגלים להפחיד את בני ישראל בטענות אלו, ולפתות אותם כי לא נוכל לעלות, הרי בני ישראל עדים היו לניסים גלויים של הקדוש ברוך הוא למעלה מן הטבע, אז באמת שאלה. עם ישראל כרגע חווה כאלה חוויות, כמעט כל משימה שעמדה בפניו, וגם משימות, בוא נגיד, לגמרי לא ברורות, כל מה שהם רצו, הקדוש ברוך הוא הצליח בעינם. הם יצאו ממצרים, דבר שאפילו עבד לא יכל לברוח משם, כן, כל
עכשיו מכירים על המעצמה הכי גדולה שהייתה שם, כל קריאת, 10 המכות, קריאת ים סוף, אנחנו אחרי מתן תורה, כל הניסים הנפלאות הכי גדולים שהיו, ומגיע פתאום, מגיעים 10 מרגלים, או אנשים, איך שקוראים להם, וברגע אחד הם מצליחים לסובב להם את כל, את כל החשיבה, שאופה, אנחנו הולכים להתקע פה, לא נצליח, תתתת. איך הם מצליחים לשכנע דבר כזה? תחשוב שאתה בשוונג של הצלחה מטורפת, תחשוב אתה, לא יודע מה, בליגה בכדורסל, כן, ניצחת את אלה, ניצחת את אלה, ניצחת את אלה, ניצחת את אלה, את הכי חזקים ניצחת. אתה רואה שהולך לך קלף משוגע. איך באים אנשים ומצליחים להפוך לך את הראש, כאילו, לסדר את זה, ומה הם אמרו ששבר להם את ה... יצטרך לשבור לעם ישראל את, ה, את האמון המוחלט שהיה להם בהצלחה שלהם, בניצחונות שלהם, כמובן במשה רבנו ובקדוש ברוך הוא. גם צריך להבין, כן, זה מה שאמרנו עכשיו, ביותם במדבר נחש שרף והקרב מתואר. במדרש, עד כמה היו איומים, הנחשים, שרפים וקרבים, היו בני ישראל רואים בתמידות את הנס שלמעלה מהטבע, בהשמדת הנחשים, חולי, על ידי אהרון ועל ידי הכבוד. כך גם בשמירת בני ישראל מן הרע, וכך גם בנוגע להשפעת הטוב, יום יום ירד להם המן מן השמיים, שתו מים מבארה של מרים, שכוללו הרי כרוכים היו בניסים גלויים ורבים מאוד שלמעלה מהטבע, כפי שמבואר במדרשים. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על אנשים שחיו, חיו פשוט, חיו נס, כל הזמן. אז זה עוד יותר לא מובן, איך אתה יכול לשכנע אנשים כאלה שיש משימה שאתה לא הולך להצליח בה? מעניין, לא? טוב, יורה. אוקיי. כל זהו בנוגע להנהגה הניסית עם בני ישראל ביותם במדבר. כן ראו ניצחונות על טבעיים בשעה שנלחמו בעם אחר. כשהמצרים תקפו אותם, הקדוש ברוך הוא בעצמו נלחם עבורם ובקע להם את הים, מה שהזכרנו קודם. וקריאת ים סוף הרי הייתה אחד הניסים הגדולים ביותר, עד שחזל משתמשים לגביה בלשון קשה. כן, קשה, קריאת ים סוף וכו' וכו'. סליחה, קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, זה הלשון. בכל הדברים הללו לא נזקקו בני ישראל לאמונה, אלא ראו זאת במו עיניהם. לא פחות ולא יותר, כן? זה לא משהו שסיפרו להם שהיה. אנחנו היום צריכים לחיות עם אמונה שהיה באמת ככה, ובאמת היה ככה, ובאמת היה ככה, ודברים שנראים לא הגיוניים ובלתי אפשריים. אתה חייב להאמין בזה. אבל הם ראו את זה, הם חיו את זה. זה לא דבר... זה קשר נפשי, רגשי, כמו מה שאתם רוצים, שכלי, לא צריך לשכנע אותם בכלום. אז ראו את זה במו עיניהם, ואם כן הרי היה עליהם להבין שכשם שעשה עמם הקדוש ברוך הוא ניסים במלחמת מצרים, כך יעשה איתם גם במלחמתם עם כנען. גם היום אנחנו יכולים להגיד את זה לעצמנו. אם אתה רואה כאילו דברים, אתה אומר, בוא נה, שהקדוש ברוך הוא מסובב פה, מסובב פה, מסובב פה, מסובב פה את העניינים, אז מה אתה מפחד מהצד הבא? למה אתה מפחד מהצד הבא? אם אתה מאמין ובוטח שהקדוש ברוך הוא ימשיך, אז תן לו להמשיך. טוב, במקרה שלהם זה היה באמת טענה, זו טענה ממש חזקה, וזה באמת לא ברור. אנשים שמלווים, כן, מלווים יד ביד עם המנהיג שלנו, עם משה רבנו, המנהיג אחי, בגלוי הכל. לא תגיד באיזה, כן, איזה משהו כזה נסתר, שרק, לא יודע, אתה צריך להאמין שזה לטובה או משהו, כל הזמן קורה להם, כל יום אוכלים מן, מתלבשים, זה, מענני הכבוד, הבערה של מרים, הכל קורה שם בצורה הכי, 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 הכי בולט, זה כאילו, זה כל כך, זה מה שהם חיים, חיים נס. אנשים האלה חיים הולכים יד ביד עם אבא שלהם ביד, ואומרים, אולי אני לא אצליח לנצח. אבא מחזיק לך את היד, זה בצורה הכי ברורה שיש. הפלא גדול יותר, הרבי ממשיך, הפלא גדול יותר, שגם כאשר כלב התייצב נגדם לדחות את המרגלים, לא הביא כהוכחה את הניסים שהתרחשו ביציאת מצרים ובמדבר. אלא אמר סתם, אלון הלב ירשנו אותה. באמת, זה גם שאלה, לא חשבתי על זה אף פעם. תחשוב שאתה רוצה לשכנע עכשיו מישהו, אז מה תגיד לו? תשמע, דבר ראשון שהיית אומר לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא עכשיו הוציא אותנו ממצרים, קרא לנו את הים, הגיז לנו את הסלב, הביא לנו את המן, אני לא יודע מה, עשה, כל הדברים, עשה, למה? אתה הולך לפי ההיסטוריה, אתה נותן מה שהיה מפני רגע, ואתה נותן את זה כהוכחה למה שהולך להיות בהמשך. ואילו כלב, הוא נותן להם טענה
שבא משום מקום, הוא פשוט קובע עובדה, עלה נעלה וירשנו אותה. ולכאורה היה, הרי היה צריך בראש ובראשונה להוכיח שאין לבני ישראל לחשוש מן אז העם, היושב בכנען, מן הניסים, זאת אומרת, לסמוך את זה על הניסים שהיו במצרים ובמדבר. יפה מאוד. אז עד כאן האות א', ובסיכום של האות א', הרבי שאל פה כמה שאלות בהתחלה, כן, איך היה אפשר, איך הצליחו המרגלים להפחיד את בני ישראל בצורה כזאת חזקה? ואיך הם, כן, איך הם הצליחו לסובב עם שחי על נס, כאילו להסביר להם שהם לא יצליחו לטפל בבעיה שהיא לא נראית יותר גדולה מבעיות קודמות שהיו להם? מאיפה היה להם את ה... מה היה שם? מה התחולל שם? וגם הרבי שואל פה לעניין התשובה של כלב, למה כלב לא מביא את זה כהוכחה, מה שכבר עשו לנו עד עכשיו, כהוכחה להמשך. טוב, אנחנו נמשיך לעוד ב'. טוב, הרבי הולך לשלול פה אחת הטענות, אין לתרץ זאת בכך שהניצחון על פרעו אינו מהווה הוכחה שכך יקרה גם אצל למד א' מלכי כנען, שהיו חזקים וגיבורים יותר. שהיו בשד הים, שוררו כל בני ישראל, למרו כל יושבי כנען. שניצחון בני ישראל במלחמת מצרים, הפיל פחד עצום על כל יושבי כנען. עד לכך ש-40 שנה אחרי זה, כשהגיעו המרגלים ששלח יהושע ליריחו, שמעו שפחד זה של הוביש השם את מהים, ניסי קריאת ים סוף, המיס את לבבם של יושבי כנען. כל שכן איפה בשעה ששלח משה רבנו את המרגלים, שהיה בסמיכות זמן ליציאת מצרים וקריאת ים סוף, ודאי חייבים היו בני ישראל להיות בטוחים בניצחונם על למד א' המלכים. זאת אומרת, אם אנחנו נגיד טענה שאולי המלכים שחיכו לנו בכנען היו יותר חזקים ויותר, כן, משימה יותר מסובכת, אז רואים שאת יציאת מצרים, הם שמעו על יציאת, רק מהשמועה על יציאת מצרים, נכנסו לפחד מאוד מאוד רציני, והפחד הזה לא סתם, הוא ליווה אותם 40 שנה עד שעם ישראל נכנס, כבר שיהושע שולח את המרגלים ליריחו, הם עדיין חיים את אותו, את אותה תחושת פחד מעם ישראל. נמוגו כל יושבי כנען, זה עדיין היה שם את הנקודה הזאת. טוב. מה עוד היה לנו פה? יש פה סיבוכה. לא יודע. אוקיי. טוב, ממשיכים. יתרה מזו. הוא מחזק פה מה שחשב. מה? הוא מחזק פה מה שהיה לי בראש. אוקיי, מה היה לך בראש? גם על העניין שכאילו איפה שם ישראל יש איזה ברכה כלשהי, פה הוא אומר לגבי אומה, ששם שהיא משעובדת, כאילו אם ישראל משעובדים לאיזה אומה, כן. הם בעצם החזקה. אוקיי, בין. נכון, ממשיך את אותו רעיון. יתרה מזו, נאמר בגמרא שאומה שאלה משעובדים ישראל עושה אותה הקדוש ברוך הוא לחזקה שבאומות, ועד שהיו בני ישראל בגלות מצרים, הרי שלטה מצרים על כל העולם, ונמצא שלמד אלף המלכים היו אז משועבדים ככל האומות למצרים. מובן איפה? שלאחר שניצחו את מצרים, שוב לא היה מקום להתיירם ממלכי כנען. אז אנחנו את הטענה הזאת שמלכי כנען היו חזקים, כן, ראו שזה היה עם של ענקים, אומה משונה, הביאו פירות משונים משם וכו'. אבל הטענה הזאת היא לא תופסת, כי עם ישראל, זאת אומרת, האומה הכי חזקה שהייתה אז, זה הייתה מצרים, ועם ישראל ניצח אותם, אז ודאי שדבר הזה היה צריך להיות הוכחה ניצחת שאין אומה בסביבה שיכולה להתמודד מול עם ישראל. טוב, אז עד עכשיו טיפלנו בעניינים הטכניים, שאלנו שאלות, ונראה לי שפה זה השלב הזה, כשהרבי מתחיל ללמד קצת סנגוריה על המרגלים, מפה מתחיל איזשהו מהלך שבעצם הוא אחד העניינים הכי בסיסיים בתורת החסידות. בוא נקרא בפנים. נאמר בתורת החסידות, סיבת הדבר. אגב, מי שמביא את הרעיון הזה, לדעתי זה אדמו"ר הזקן פעם ראשונה, אבל בכל אופן נמשיך. סיבת הדבר שלא רצו המרגלים להיכנס לארץ ישראל, אלא להישאר במדבר, היא משום שלא רצו להשפיל עצמם ולהתעסק בגשמיות. זאת אומרת, אנחנו לומדים עכשיו משהו חדש כבר.
מה הסיפור החדש פה בעצם? זה סיפור חדש, זה לא מפחד מאויבים, זה לא מרצון להילחם. היה להם פחד, או בוא נגיד ככה, הם לא רצו, הרבי כותב, לא רצו להשפיל את עצמם, להתחיל להתעסק עם גשמיות. טוב, מה בא להתעסק עם גשמיות? בוא נראה. ביותם במדבר, היו בני ישראל מסוגרים ומנותקים מן העולם. גם אכילתם ושתייתם הגשמיים היו נעלת, או צריך לומר, היו נעלים, משהו כזה, לשון פה לא מדויקת, היו נעלים מן הארציות, אה? בינינו כתוב למעלה מארציות. אה, אתה מצלם את זה ממקום אחר? אוקיי, אז זה שינויים, מה שאתם לפעמים שומעים אותי מדבר מילים אחרות, זה בגלל שזה תרגום מיידיש, ויש פה זה שני תרגומים שונים, פה מילה, שם מילה קצת שונות, לא משנה, בכל אופן. אז האכילה, השתייה, הלבוש של עם ישראל במדבר היה גם כן דבר ניסי, אנחנו הזכרנו את זה קודם, בעירה של מרים זה המים, המן, כולם מכירים את לחם, לחם מן השמיים שירד להם, וכל הניסים שהיו במן כמובן, ואפילו הלבוש שלהם היה לבוש שהיה קשור בסמלתם לא בלטה מעליהם, היה שם כל מיני ניסים, המדרש מספר שהבגדים שלהם גדלו איתם, כן? לא היו צריכים להחליף בגדים, קובסו כל הזמן, נוקו, היה שם ניקוי יבש 24 שעות. הבגדים, שם הומצא הלייקרה. הבגד גדל עם הבן אדם כל הזמן ככה. זה... אז הוא אומר, ככה אומר, שביותם במדבר היו בני ישראל מסוגרים ונותקים מן העולם, גם אכילתם, שתייתם הגשמית היו נעלים מן הארציות, המן היה לחם מן השמיים, מים מבארה של מרים, ואפילו בגדיהם לבושים נבדלים וחיצוניים לגבי אדם, ואינם מתאחדים עם עוליות דם ובשר כבשרו, כמו אכילה ושתייה, גדלו יחד עם הגופים של בני ישראל, כמאמר הזל הפסוק, שמלתך לא בלטה מעליך. ואילו בכניסתם לארץ ישראל פסק המן ונאלצו לאכול לחם מן הארץ. וכדי להשיגו דרושה הייתה התעסקות בענייני העולם במלאכות של חרישה, זריעה וכו'. ולכן לא היה להם מים מבארה של מרים וכיוצא בזה. לפיכך, לא רצו המרגלים להיכנס לארץ ישראל בטענה שהיא אוכלת יושביה. היא אוכלת את היושבים עליה שנעשית בחינת ארץ. כן, בואו נמשיך עוד טיפה ונחזור להסביר את זה. אני אמשיך עד הנקודה. כן, גשמיות בלבד ולא עניינים רוחניים שניתן להגיע אליהם בהסתגרות מן העולם, כשמתעסקים רק בחיצוניות, באופן שאפילו הגוף הגשמי ניזון מלחם מן השמיים אשר מזכך את האדם ועושה הוא כלי לתורה, שלכן לא ניתנה התורה לדרוש אלא לאוכלי המן. אבל, טוב, נעצור פה רגע, נתחיל להסביר רגע. ממה חוששים המרגלים ו... במה הם מצליחים לשכנע את עם ישראל? הם אומרים, חבר'ה, תעצרו שנייה אחת. עד עכשיו, זה המהפך. המהפך הוא כניסה לארץ ישראל. כניסה לארץ ישראל זה אומר, אנחנו נכנסים עכשיו, אנחנו יוצאים מהאינקובטור. עד עכשיו, בסדר. היו דברים, הצלחנו לנצח את אלה, לנצח את זה, לנצח את זה, אבל עד עכשיו היינו ב... כן, היינו ב... איך זה נקרא? בסימולטור. לא יודע במה היינו, היינו באיזושהי סיטואציה שהאבא איתנו, האבא שומר עלינו, הכל קורה בצורה ניסית. איפה שאנחנו מתחת לכנפיים של אמא ואבא, אנחנו בבית, שמורים, אנחנו במגרש ביתי, אנחנו ב... כן, לא יצאנו עד, לא יצאנו עד אף פעם לעולם. עכשיו, מי הבטיח לנו, וזה גם התירוץ שמצליח לשכנע את עם ישראל, להפחיד אותם. הם מצליחים להפחיד את עם ישראל. מי הבטיח לנו? כשאנחנו הולכים להיכנס לארץ ישראל, כן? אנחנו ניכנס עכשיו לארץ ישראל, וכתוב, הוא אומר שם, זה משהו, זה פירוש חסידי מדהים. ארץ אוכלת יושביה. אז בחסידות, הרבי מסביר פה, מה זה אוכלת יושביה? מה זה יושביה? יושביה זה מלשון ישיבה. כאילו עניין של יעקב, איש טעם, יושב אוהלים. יושביה הכוונה ללומדי התורה. עכשיו, מה הארץ עושה? הארץ זה עניין של ארציות. ומה היא עושה? היא הולכת לאכול. היא הולכת לאכול את היושביה, כאילו את הנקודה של הישיבה, של לימוד התורה, הקשר שלך לתורה, לקדוש ברוך הוא, היא הולכת לאכול את זה. כשדבר אוכל משהו, זה ביטוי כזה, כן? מה הוא אוכל? אז הדבר השני נהיה דם, כן?
נהיה בשר מבשרו ודם מדמו, הוא הופך אותו להיות דבר אחר. הוא לוקח את הישיבה, את האיש תם יושב אוהלים, את לימוד התורה, או במילים אחרות, את הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא, הוא הולך לנגוס בזה, ולהפוך אותך להיות ארצי וגשמי. זאת אומרת, שאם אני עכשיו, עד היום שמרתי לעצמי, הייתי בישיבה, היה לי ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, קנו לי בגדים לחג, שלחו לי כובע, הגביר ההוא, תרם כובעים, זה תרם... הייתי מוקף כל הזמן, בעירה של מרים, מן מהשמיים, זהו, שב הישיבה, ודבוק עם הקדוש ברוך הוא. מי הבטיח לי שכשאני אצא לעולם, אני צריך פתאום לצאת עכשיו לעשות, להתעסק בביזנס, לקיים משפחה, להביא מטרנה לילדים, להתעסק, לא יודע מה, להביא חיתולים, לארגן דוחות חנייה, לא יודע מה, צריך שלם, מיסים, טה-טה-טה-טה-טה. מי הבטיח לי ש... אני מפחד שאני הולך לאבד עכשיו את הקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא. שם הם הפחידו אותם ישראל. אנחנו, אתם הולכים, אתם לא תצליחו לעמוד בקשר המופלא הזה שיש לכם היום עם הקדוש ברוך הוא, אתם הולכים להתנתק ולהיפרד ממנו. זה ההפחדה שהם עשו להם. וזו הפחדה רצינית ביותר. וזה דווקא מלמד זכות קצת, תראו איך הרבי מלמד פה זכות על המרגלים. מה הם דאגו? הם דאגו להיות קשורים עם הקדוש ברוך הוא. וזה מה שהוא אומר פה. אתם חושבים שהם פחדו מכל מיני עמים וענבים ועניינים וסיפורים? קרמל מזרחי. זה, זה, זה. אז למה כי חזק הוא ממנו? כי חזק, אז תרב נראה, תרב נראה באמת, אבל איך הפכו את זה לסמל של קרמל מזרחי, כאילו? זה סמל של דבר היום ונורא. כן, תחשוב, שהמרגלים מביאים את, את הענבים הגדולים, את הפירות המשונים, מה הם רוצים להראות לעם ישראל? שיש פה פירות משונים. פירות משונים, זה ארץ משונה, וזה עם משונה שמה, לא תצליחו. טוב. מה לעשות? קיצור, אז מה אמרנו? כן, אז זה מה ש... זה הסיפור. הם אומרים, הארץ הזאת היא אוכלת יושביה. ולכן אנחנו לא רוצים להיכנס, ולכן אנחנו גם מודיעים לכם, מזהירים אתכם, שאם תיכנסו לארץ ישראל, יש סיכוי מאוד שאתם תאבדו את הקשר הזה. נחזור רגע לפסקה האחרונה, ולא... כשמתעסקים רק ברוחניות באופן שאפילו הגוף הגשמי יסבול מלחם מהשמיים אשר מזכך את האדם ועושהו כלי לתורה, שלכן לא ניתנה התורה לדרוש אלא לאוכלי המן, אבל לאמיתו של דבר, בעצם אני ממשיך קדימה, לא חוזר, אני ממשיך, אבל לאמיתו של דבר, טעו המרגלים בזה, שכן, תכלית הכוונה היא לעשות לקדוש ברוך הוא כביכול דירה בתחתונים, לעסוק בענייני העולם ולעשות מהם כלי לאלוקות. ושהותם של בני ישראל במדבר לא הייתה אלא רק הכנה לדירה בתחתונים, אותה עשו רק בבואם לארץ ישראל. זאת אומרת, החטא שלהם עכשיו מתבטא בצורה אחרת לגמרי. שלום וברכה, ברוכות הבאות. מרים, תהנדסי אותם פה. תושיבי אותם, תראי להם את הספרים. מה לומדים? את השיחות? כן. אתם משודרות כרגע בפייסבוק לייב, בזום וביוטיוב. אז אם אתם רוצים לדבר שטויות, זה הזמן. יש לכם פה, תחפשו פה חלק ד', עוד ספרים של חלק ד', ותצטרפו אלינו לשיעור, בסדר? בכל אופן, אז אנחנו חוזרים לנקודה שלנו. כן, אז אמרנו שהמרגלים חטאו, עכשיו זה חטא אחר כבר, זה לא חטא של פחד גשמי מאיזה מלחמה או משהו כזה, וזה גם כן לא בא רק מצד של פינוק, אלא החטא שלהם היה נקודה עמוקה מאוד, שכל הרעיון של בריאת העולם, כל הרעיון שהקדוש ברוך הוא הביא את עם ישראל לפה, כן, בשביל לעשות לו התברך, דירה בתחתונים. דירה בתחתונים איפה עושים? לא במדבר, בדיוק כשנכנסים לארץ נושבת. נכנסים לארץ ישראל, שם מתחילים לעבוד. שם הדברים כבר לא קורים בצורה ניסית. כן, עשינו, עברנו את הפיילוט, עברנו את מחנה האימונים במדבר, התכוננו, התרגלנו, הכל טוב ויפה. עכשיו הנקודה שלנו היא להיכנס בעצמנו, כן? שמשמור אותך. להיכנס בעצמנו לארץ ישראל, ולהתחיל לעשות מה שצריך לעשות, להתעסק בענייני העולם הזה, להפוך עניינים גשמיים, להפוך את התחתון, להיות כלי לאלוקות, ופה אתם עוצרים, לא רוצים לצאת, לא רוצים לצאת, לא עוזבים את הבית, נשארים תחת לכנפיים של אמא. אז לא רוצה לצאת מהישיבה, לא רוצה לצאת מהבית, לא רוצה, אני לא רוצה להתעסק, אני מפחד להתעסק בעולם הזה, ולא סתם שאני לא רוצה, אני גם כן משכנע את כל עם ישראל לא לעשות את הפעולה, שלשמה ירדנו, לשמה הגענו לפה.
כל הרעיון של יציאת מצרים, זה לא היה רעיון סתמי. זה לא היה יציאה, זה, כאילו, זה לא היה רק לצאת, לקחת ללכת מפה לשם. זה היה עניין, זה היה עניין וקטורי, זה היה עם, עם תנועה, עם כיוון לאנשהו. זה לצאת ממצרים ולקבל את התורה בהר סיני, והסוף המהלך היה להיכנס לארץ ישראל. שאומרים שהכניסה לארץ ישראל, אם לא היה את החטא הזה באמצע, לא של, לא של העגל ולא של המרגלים, אז היו צריכים כבר להיכנס. כן, הכניסה לארץ ישראל בעצם הייתה אמורה להיות הגאולה האמיתית והשלמה. כל המהלך היה להיכנס, להפוך את, את השבעה עממים של ארץ ישראל, להפוך את שבע המידות, להפוך את העולם הגשמי, את המקום הכי ירוד, להפוך אותו להיות, כן, להפוך אותו להיות מקום לגילוי אלוקות. זה הרעיון. עכשיו, מה, המרגלים מפחדים בעצמם ומפחידים את כל עם ישראל להיכנס לארץ ישראל. הגאולה הייתה צריכה להיות גם בשלב הזה. הגאולה הייתה צריכה להיות מיד ביציאת מצרים. קבל את התורה, להיכנס. ועד הכל היה פתוקן. כן. ואם משה רבנו היה נכנס, משה רבנו, כל דבר שהוא עושה זה דבר נצחי. אז אם הוא היה בונה את בית המקדש, אז כבר לא היה חורבן אחר כך. מעולם לא היה. נכון. וחלק מהסיבות אני חושב שזה בגלל ש... זה קצת... אנחנו הולכים להתפזר קצת, לא, זה גם נכון, אבל חלק מהעניין הוא שהיה צריך לבנות עדיין, בגלל שעם ישראל עדיין לא היה במצב, היה צריך לבנות מקדש שכזה כמו, איך נקרא, כמו כזה, כמו הפקק ביטחון בחשמל, שישרף עצים ואבנים לפני שהעם, זה כאילו, זה חסד ורחמים של הקדוש ברוך הוא על הסיפור הזה. אבל אנחנו גולשים למקום אחר עכשיו, נחזור לסיפור שלנו, אנחנו באות ד'. לפי זה מתורץ שעל אף כל הניסים הגלויים שזכו להם במדבר, טענו המרגלים כי חזק הוא ממנו. עכשיו זה יכול להיות מובן איך המרגלים שכנעו אותם ישראל, שהם לא יוכלו להיכנס, שיש הבדל גדול מאוד בין מה שהיה במדבר עד עכשיו, לבין מה שהולך לקרות בארץ, זה סיסטם אחר לגמרי. זה לא עובד אותו דבר עכשיו, עד עכשיו היה בסדר. הייתם באינקובטור, כן? היה גרסת דמו. עכשיו אנחנו נכנסים פנים על הארץ, בוא נראה, זה כבר מלחמה אחרת לגמרי. הם אמרו, כי מכך שנעשו ניסים וניצחונות למעלה מן הטבע בתקופת היותם של בני ישראל במדבר, וזו טענה חזקה מאוד, תחשבו, מה היה שם? היה הכל מעל הטבע. כשהיו מופשטים מעניינים ארציים, אין הוכחה לגבי תקופת סדר והנהגה קשורה בארץ ישראל, בדרושה, עבודה של ארץ נושבת, להיות בהתיישבות בעולם. אמנם במדבר, כשעסוקים בענייני שמיים, יש מקום לניסים של למעלה מהטבע, אבל כאשר מתחיל סדר העבודה של ארץ נושבת, הרי אז הנהגת כל ענייני העולם היא על פי טבע, כפי שהיה, אכן, מיד בכמה עניינים בפועל, פסקו אמן, בעירה של מריה וענייני הכבוד חולי, ועל פי הנהגה כזו, שוב אי אפשר לנצח את ילידי הענק שהם חזקים בטבעה מבני ישראל. אנחנו היינו במדבר, אז זה עוד טענה עכשיו, אנחנו גם היינו עסוקים בתורה כל הזמן, דבוקים עם הקדוש ברוך הוא, לומדים כל הזמן. אנחנו ישבנו בישיבה, אז היה לנו גם את הכוח של לימוד התורה. עכשיו אתה רוצה לקחת אותנו מכוח של לימוד תורה, לשים אותנו במדבר, בארץ ישראל, תחיל עכשיו להתעסק עכשיו עם פרנסה, מעם, ביטוח לאומי, עניינים, סיפורים, ואתה מצפה שגם כן יהיה דבוקים עם הקדוש ברוך הוא באותו זמן, אנחנו לא מבינים איך דבר כזה יכול לקרות. האמת, שהפלא הגדול הוא, ובשביל זה יש באמת את תורת החסידות, זה לא דבר סתמי, שכל המהלך, כל העניין של, של חסידס, כל הסיפור הזה בא, בסופו של דבר שבן אדם יכיר שהמציאות האלוקית, ידעת היום וישבות לבבך, זה לא סתם מוזכר בתניא כל כך הרבה פעמים, כי יש אלוקים נשרה מתחת למים, בשמיים ממעל, בארץ מתחת, מה זה הסיפור הזה? שיהודי בסופו של דבר יכיר שאלוקות זה בכל מקום. היום אתה אוכל מן. מה אתה אוכל היום, אחי? אתה אוכל מן. מה זאת אומרת? אני הלכתי לעבודה, הבוס צעק עליי, רבתי עם הזה שלי, רבתי זה, הלכתי פה, הנסיעות, זה. אתה אוכל מן, אחי. זה שזה מלובש, בכל מיני עניינים, זה סיפור אחר. גם המן היה יורד לצדיקים קרוב לבית, בקלות, וכבר באופן שהוא מבושל, ככה כתוב, שהיה כבר מוכן לאכילה. לבינונים הוא היה צריך, כן, יש שלוש לשונות. דיברנו על זה שבוע שעבר. יש פעם אחת כתוב שיורד פתח ביתם, והיה פעם אחת שכתוב יצאו ולקטו, ופעם אחת שטו ולקטו, היו צריכים להתאמץ יותר, היו הולכים רחוק. או על המן כתוב שפעם אחת היה כתוב דחו ובישלו בפרור, היה צריך... לאכול,
כן, היה יורד מן, אבל לפעמים היית מקבל אותו ממש קרוב לדלת, ומסבירים איך שלושת לשונות האלה מתיישבים ביחד, אז אומרים שצדיקים היה נופל פתח ביתם, בינונים יותר רגע, ככה זה היה. אותו דבר גם כן, האופן שהדבר הזה היה מגיע באיזה וריאציה של אכילה. אז זה יכול להיות מוכן לאכילה, זה יכול להיות דבר שהוא מגיע כחומר גלם שצריך להתעסק איתו. אבל לא משנה הסיפור הזה עכשיו, לא נגלוש לשם. הסיפור הוא שגם היום אתה אוכל מן, וכל אחד מקבל את השפע שלו לפי הרמה הרוחנית שלו. ואתה אוכל מן גם כן. והכל גם, זה, הנהגה ניסית, זה עוד מעט התחבר פה כל הסיפור הזה. אתה היום נמצא בהנהגה ניסית לא פחות ממה שהיה אז. רק בגלל שזה מלובש בתוך גדרי הטבע, זה ארץ ישראל. העבודה האמיתית שיש לנו פה היא רק לגלות את זה, לחשוף את זה, לגלות את המסך הזה שיש על הסיפור הזה. להבין או להשלים את זה. נכון. טוב, נמשיך עוד טיפה ולאט לאט הדברים יתברו, אני מקווה מאוד. וזו הייתה טענתם, כביכול אפילו בעל הבית אינו יכול להוציא כליו. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא בעצמו לא יכול. מה הם אומרים פה? הם אומרים, שמו, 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 עכשיו כשאתה בא להתעסק עם עניינים, עם מס הכנסה, עם העם, עם ביטוח לאומי, עם עבודה, עם בוסים, עם לא יודע, עם עובדים, עם רמאות כזאת, רמאות אחרת, עם קורונות. אז כאילו הקדוש ברוך הוא זה, הוא שחרר, הוא ברא את העולם ושחרר, הוא מציאות נפרדת. זה הטענה שלהם, זה שהקדוש ברוך הוא מציאות נפרדת. הטענה שלנו, וזה הטענה שהרבי אומר פה, לא. הקדוש ברוך הוא לא נפרד אף פעם, הוא כל הזמן בתוך הסיטואציה הזאת. לכן מה שאמרתי לכם קודם, אתם אוכלים מן גם היום. אותו דבר אנחנו אוכלים. איך אפשר אבל להרגיש את זה? אז בשביל זה צריך ללמוד הרבה, ולהחדיר את זה כל הזמן טוב טוב, ולפקוח את העיניים, צריך הרבה התבוננות. בגדול מה ששאלת עכשיו, זה מגיע לידי התבוננות. לא כולם כל היום נמצאים בתדר שהם רואים מציאות אלוקית בכל דבר. בדומם, בצומח, ואלק, הוא תפסתי את החנייה עכשיו, אני לא יכול להוציא נבוט, לשבור את הראש. רגע, אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא עכשיו סיבב לך את הסיבוב הזה? אז אתה צריך להיות בתדר כזה שאתה מבין. ככל שאתה יותר לומד, ובעיקר אתה לומד פנימיות התורה, איך כתוב? שהתורה ניתנה, לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. מה זה פעל המן? מה זה הסיפור הזה בעצם? המן פועל זיכוך אצלך. אתה לא שם לב. זאת לא דבר שאתה מרגיש פתאום, וואי, תראה, הרבה משתנה. לא, לא, לא. זה ששמת כובע וזקן, זה לא שינוי. זה לא שינוי. אבל אם למדת פנימיות התורה והתבוננת קצת, ואתה מבין לאט לאט יותר ויותר, שהקדוש ברוך הוא לא דבר, הוא לא מציאות נפרדת. הוא לא ברא את העולם וזז הצידה. הוא לא, הוא לא מושך בחוטים. הוא פשוט, זה הדבר. הוא הסיפור, הוא הספר, כן? הוא הסופר, הוא הסיפור, הוא הדבר בעצמו. אז ככל, ואיך הדבר הזה, איך אתה חי את הדבר הזה? מציאות שאת מתחילה להרגיש השגחה פרטית בכל דבר, שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, ושבכל מה שקרה לך פתאום אתה לא מתרגז, אתה מתחיל לחשוב רגע, מה רוצים ממני? איך אתה רואה את זה לטובה גם? כן, מה רוצים ממני? שנייה. אני מנסה כל הזמן להיכנס בחריץ הזה, וכל הזמן אני לא מצליח. אולי מכוונים אותי לא להיכנס בחריץ הזה? אולי אני צריך ללכת לפתח אחר? כן? אני לא מצליח כל הזמן. זה מודעות. זה עניינים של מודעות. מודעות זה דבר שאתה מפתח אותו. אז ממש להיכנס לעומק כל הזמן בשביל לנסות להבין. תשמעי, העולם הזה הוא עמוק מאוד מאוד. עכשיו, כמה את רוצה להיות עמוקה, זה עניין שלך. את רוצה להיות, אפשר להיות גם כן סבבה, כל היום לגלוש ביוטיוב ולהיות מאוד מאוד שטוח ברמה אחת. אתה רוצה להיות, לתפוס כל דבר ביותר עמיקות, זה בחירה שלך. עוד יותר עמיקות, עוד יותר בחירה שלך. תמינון, בדיוק. מתי להפסיק גם בעמקות או בסדר, נכון. בואו נתקדם עוד קצת. בסדר, קצת גלשנו, ואני רואה פה איתותים מהצופים בבית. אז אמרנו ככה, וזו הייתה טענתם כביכול אפילו בעל הבית אינו יכול להוציא כליו, שבוודאי, בוודאי ידעו, ויותר מכך ראו, שהקדוש ברוך הוא בעל הבית על כל העולם כולו, ויכול לעשות בו כרצונו, שהרי הם כליו, כלים שלו. אבל סברו שלהוציא את כליו, להוציא את הניצוצות החבויים בקרב ארץ כנען, אופה, זה חידוש עכשיו. טענה יותר עמוקה קצת. הרבי מלמד להם עוד יותר סנגוריה על המרגלים, הם כבר ידעו את כל הפרטים האלה. אבל הם אמרו שלברר ניצוצות בתוך, כן, להוציא את כליו, הכוונה לברר את הניצוצות שהיו חבויים בעניינים הגשמיים בתוך ארץ ישראל,
להוציא את הניצוצות החבויים בקרב ארץ כנען הגשמית ולהעלותם לקדושה, זאת ניתן רק כאשר נמצאים מחוץ לעולם. בהנהגה נעלית מן העולם, הנהגה של מדבר, שהעולם גם יישאר עולם לכל חוקי הטבע שבו, ובו בזמן יהיה כלי לאלוקות. לעניין זה סברו עשה הקדוש ברוך הוא עצמו כביכול אינו בעל הבית חס ושלום. אם העולם נוהג על פי רצון בעל הבית, הקדוש ברוך הוא בהנהגה טבעית, כיצד ייתכן שיהיה בו שם מקום לניסים הפך הטבע? אז פה עכשיו נכנסים טיפה לרזולוציה יותר עדינה קצת. הם כבר ידעו, אוקיי, יש פה בעל הבית, הכל זה הקדוש ברוך הוא, הכל זה אלוקות, אבל אם אתה רוצה הנהגה, עכשיו זה שתי הנהגות, יש או הנהגה ניסית, או הנהגה טבעית, מציאות. אם אתה רוצה שהעולם הזה יהיה הנהגה טבעית, והמציאות תופסת פה מקום, אז איך אתה רוצה שאנחנו נצליח? אתה בראת את ההלם הזה. אתה רוצה שיהיה הלם, איך אנחנו יכולים להיכנס לתוך ההלם, ולהצליח לברר ניצוצות מתוכו. זה לא הגיוני. זה טענה חזקה מאוד. אתה רוצה שאנחנו נעזוב את... אנחנו נמצאים עכשיו כאילו ב... כן? אנחנו נמצאים עכשיו במקום בטוח, במקום שמור. יש לנו כוחות פה. במקוחות האלה אפשר לדלות משם, אפשר לדוג משם, אפשר לעשות משהו. אבל אתה רוצה גם שאנחנו נחדור בתוך גדרי העולם הזה, נתבטל לתוך מציאות של טבע, שיש בה היררכיה כזאת של מה, כן? של אסתר ואלם על הקדוש ברוך הוא, ובתוך הדבר הזה אתה רוצה שאנחנו נגלה אלוקות. זה נראה לך נורמלי? תן לי לשבת ב... לא יודע איפה, באיזה גטו יהודי טוב, ולאכול קיגל, שם אני אראה אלוקות. אבל להיכנס לתוך קינג ג'ורג' ולהיכנס לפה, כן, תן לי לשבת בצפת עכשיו, זה, אבל להיכנס לקינג ג'ורג', להיות בתוך תל אביב, ופה להתחיל כאילו, מה אתה רוצה פה? כאילו, איך אפשר לאחוז בשתי הקצוות שלכם? זה לא מסתדר, לא מתיישב לנו. אז השיבו על כך קלה ויהושע, אם חפץ בנו השם, ואחר שפנימיות רצונו של הקדוש ברוך הוא שנשלים שם את הכוונה של דירה בתחתונים, הרי לחמנו הם וגומר, והשם איתנו אל תיראו. באו כלב יהושע, תקשיבו, תקשיבו, תקשיבו. החפץ האמיתי של הקדוש ברוך הוא, הרצון האמיתי של הקדוש ברוך הוא, זה בדיוק הנקודה הזאת, שאנחנו נחדור בתוך, זה הרצון האמיתי שלו, אם זה הרצון האמיתי שלו, אז זה בסדר. אנחנו יכולים להיות מרגלים בסוריה. אנחנו ניכנס לסוריה, ואל תפחדו. אנחנו נוציא משם את כל החומר שנדרש. למה? כי זה הרצון האמיתי שאנחנו... זה הטבע, כי הטבע לעלות ניצוצות. איך? הטבע זה לעשות את המציאות מעל הטבע. זה לא הטבע, זה לא הטבע, אבל זה הרצון האמיתי של הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו בתוך הטבע. לגלות. טבע מלשון טבוע, נכון? טבוע בים סוף. זה טבוע. אז אנחנו צריכים לגלות את מה שטבוע. את העולם מלשון הלם, צריך לגלות את... מתוך הקושי, מתוך האסתר הזה, רוצים שנעשה את העבודה ונגלה את הקדושה ונתחבר בצורה כלשהי טובה ותקינה. הנה הוא ממשיך פה, תראו. אין לנו מה להתפעל ולהתיירא מן העולם. כי אף שהעולם נשאר בגדר הטבע, הרי הקדוש ברוך הוא נמצא תמיד עם בני ישראל, והוא מעניק להם בתוך הטבע עצמו הצלחה למעלה מן הטבע. לעשות מהעולם לחמנו. כן, מה הם אמרו שם? איזו תשובה? לחמנו הם. אתם זוכרים מה שהיה בהתחלה, ההפחדה של המרגלים, איזה לשון הם אמרו? ארץ אוכלת יושביה. כאילו, הארציות, הארץ, הגשמיות, תאכל. אתה לא יכול להיות עכשיו גם כן כאילו... מתלהב מענייני העולם הזה, להיות חדור בענייני העולם הזה, להיות בקי בענייני העולם הזה, בוא נגיד ככה, מונח ויודע את כל הפרטים של, לא יודע מה, עולם העסקים, עולם האומנות, עולם ה... לא יודע מה, ותוך כדי זה גם כן, להשתמש בעולם בעצמו, כן? להיות מספיק חזק בשביל להוציא את הניצוצות שחבויים בו, ולהשתמש במלוקות, להדביק אותם חזרה למקור שלהם, ולגלות אלוקות בדבר הזה, ואומר לך, לא, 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 לא. בגלל שזה הרצון האמיתי של הקדוש ברוך הוא, ויהודי יכול להתנהג בצורה ניסית גם בתוך גדרי הטבע, אל תתפלו, זה מה שאומר להם. לא נעלה ונוכל להם, כך הוא אומר להם, אל תתיירו, אל תראו, כן, אל תפחדו מהם, ככה יהושע וכלב אומרים להם. אנחנו נצליח. למה? כי אנחנו הולכים לעשות את הרצון האמיתי של הקדוש ברוך הוא. זה הרצון. יש כתוב על
על איך קוראים לו, לבן, הארמי, ויעקב, הם עשו ביניהם, הם עשו גדר. לא יודע אם אתם זוכרים את הסיפור הזה, שהוא עוזב עם הילדים, והוא רודף אחרי רחל, והוא רוצה את הבנות, את הטרפים, כל הסיפור הזה. אז כשהם נפגשים בדרך, הוא רודף אחריו, הוא תופס אותו אחרי שלושה ימים, אז הם עושים שם גל עד, ככה כתוב, גל עד. ומצד שני, בארמית שפה כתוב, יגר סעדותה, גל עד. אז בוא נגיד את זה ככה, בקיצורו של העניין, זה, אני חושב שזו תורה שמגיעה עוד מרבי שמעון בר יוחאי, זה חודר בתוך תורת החסידות לאורך כל הדרך שלה, הם עשו מין מחיצה כזאת שהיא מעובררת. אבן, רווח, אבן, רווח, אבן, רווח. זה כן מחיצה, אבל כל הרעיון בסופו של דבר שאתה עבור את המחיצה הזאת. כאילו, זה המטרה בסופו של דבר. המטרה בסופו של דבר שאנחנו כן נגלה אלוקות במקום שהוא נראה הכי אסתר. זה הרעיון. לכן כל משהו בריחה מהעולם הזה, כל המטרה היא לעשות לו להתברך דירה בתחתונים. כמה תחתונים הכי תחתון שיש. יפוצו מעלותיך החוצה. כמה החוצה? הכי חוצה שיש. זה העבודה של יהודי. לגלות כמה שיותר פנימיות, כמה שיותר נסתר, כמה שיותר את החפץ, חפץ השם, חפץ השם. כמה שיותר את הרצון הפנימי האמיתי של הקדוש ברוך הוא, וכמה שיותר, אנחנו לא מפחדים מכמה שהוא מוסתר. לא מפחדים מזה. טוב, בואו נמשיך עוד טיפה. לאמיתו של דבר, הניסים המלובשים בדרגי הטבע. עכשיו דבר חדש, נקודה חדשה. בתוך הסיפור הזה, הרבי מדבר עכשיו על שני סוגי ניסים שיש. איזה ניסים אנחנו מכירים? אז הנס הראשון אמרנו, זה המן שאכלו במדבר, נכון? זה המן הזה, המים מבארה של מרים, והבגדים, ענני הכבוד שישרו להם את הדרך, כל הדברים האלה היו דברים ניסיים. ועוד מלפני כן, מעשרת המכות, ואחר כך קריאת ים סוף ומתן תורה, אלו היו ניסים ששידדו בדרך כלל את מערכות הטבע. כן? אתה לוקח את הטבע, ובשביל לגלות מציאות אלוקית, מה אתה עושה? אתה שובר את הטבע. אתה לוקח את המים, מעמיד אותם. הטבע של המים זה לנזול למטה. אתה מעמיד אותם כמו נד. אתה לוקח את המים, הם שקופים וטעימים בדרך כלל, אתה הופך אותם להיות דם. אתה מגיע, אתה שובר, כן, אתה שובר, משלט מערכות הטבע. איזה עוד ניסים אנחנו מכירים? מכירים את הניסים שקרו אחר כך, שנכנסו לארץ. נכנסו לארץ, אמרתי לכם, גם היום אתם אוכלים מן, אבל לא רואים את זה. הכל פה מתרחש בצורה ניסית, אבל מוסתרת. הנס הכי מפורסם, שנקרא נס שמלובש בתוך דרכי הטבע, זה הנס, ככה זה תמיד הדוגמה הכי טובה, זה הנס של פורים. מי שקורא את פורים, מי שקורא את המגילה, יכול לחשוב שזה היה בעיתון באותו זמן. כן? ארוחי וזה, רבים ושתי, אחר כך הלך זה, חיפש אישה, שש חודשים פה, עשה תחרות, מצא את זאתי, הלך לזה, היקרה לו, הם שמעו, היה ניסיון התנקשות, בקטן ותרש, שמעו, הוא הבין את הארמי, הבין את השפה, דיבר, התרחשות, וזה גם קורה להרבה שנים, זה לא כמו שאנחנו קוראים במגילה בחצי שעה. אז זה נקרא נס, שמלובש, אתה לא שומע שם איזה, וואו, פתאום התחיל לרחף מישהו. פתאום, לא יודע מה, נבקע אדמה ושום דבר, הכל רגיל. היום תפקח את העיתון, קח את העיתון עכשיו, של השלושה חודשים האחרונים, לא יותר מזה, כן? תצמצם את הכותרות מה שקרה פה, מה שקרה בבחירות, מה שקרה בקורונה, מה שקרה בזה. וואלה, יש לך מגילת אסתר של החיים, אתה לא תאמין מה שמתרחש פה, כאילו. כן, קח שלושה חודשים, צמצם לך אותם לרבע שעה של מגילה, תראה איזה מגילה יש לך פה, אתה אומר, לא יכול להיות. יש פה יד שמכוונת, יד נסתרת, שמלווה את כל הסיפור הזה. אבל מה? אנחנו לא רואים את זה, אנחנו כל יום קמים ופותחים וויינט לדעת מה קרה מחר, מה יקרה אתמול. אז מה הסיפור פה בעצם? אז באמת, יש פה נס, ככה זה כזה, נס שמלובש בטבע. עכשיו, התורת החסידות מלמד אותנו ששני הניסים האלה, הם מגיעים בשתי עוצמות. איזה עוצמה יותר חזקה? נס שבטבע. אז מרים יש לה ידע כללי מהבית, היא באה כבר עם ידע מהבית. תודה רבה לך. בפשטות יכולנו להגיד שעכשיו לעשות קריאת ים סוף, כן? קריאת ים סוף זה נס הכי... זה הנס הכי דומיננטי שהיה בכל ההיסטוריה, לא היה דבר כזה. זה נס חזק מאוד, אומרים לך לא. ששובר את הטבע, זה הכל הנס?
כן, נס שמשדד את מערכות הטבע, זה נס, כאילו, זה הנס. ואז באה תורת החסידות ואומרת לך, תדע לך משהו, שנס שמשדד את מערכות הטבע, יכול להעיד משהו מעניין, שהקדוש ברוך הוא והטבע, זה שתי מצויות נפרדות, ובגלל שהוא לא יכול לנצח, הוא כאילו בשביל, הוא לא יכול לחדור את הטבע. זה מראה על מה? הוא כאילו דוחף את הטבע הצידה, משנה אותו. זורק אותו מהכיתה, כן? אז מה זה מראה? זה מראה כאילו שהקדוש ברוך הוא קצת מוגבל. במה הוא מוגבל? הוא יכול לעשות הכל, אבל לחדור את הטבע הוא לא יכול. לא, זה יכול לתת לנו תחושה שכאילו הוא לא יכול לנצח, כאילו הוא לא יכול לחדור את הטבע. כאילו הוא בא מגביל אליו, הוא לא בא דרכו, הוא לא יכול לבוא עליו. הוא כאילו בא ואמר, טבע זוז, אני פה. פה הוא אומר, נס של כדרך... עוד שנייה, שואלי אותי תכף, אני אראה אם תביני עכשיו. אז, והוא אומר ככה, בגלל הדבר הזה, בגלל שיש פה איזשהו דבר שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות, זה כאילו הגבלנו אותו. נכון, הקדוש ברוך הוא... אוקיי, עכשיו אני אתן לך בשאל קטן. יש בית ספר, כן, יש ילדים שמפריעים בכיתה, יכול לבוא עכשיו, כן, המורה עם מקל לבית ספר, מורה עם מקל ככה, כן, להביא כמה שאגות, לדפוק על השולחן או לתת לאחד הילדים כבר איזה כמה צ'פחות, כל הילדים סותמים את הפה חבל הזמן, שקט בכיתה. ויש, כן, בא המנהל, פותח את הדלת, אומר, פשע, זה מורה תותח. מורה תותח חבל הזמן, כולם דממה. ויש מורה שהכיתה שלו אותה כיתה מופרעת, ומה הוא עושה? הוא מתחיל לחדור את הילדים. מדבר עם הילד הזה, מדבר עם הילד הזה, מבין אותו, נכנס, ספר להם סיפורים מעניינים, מערבב אותם, והכיתה בריתוק, גם כן. המנהל פותח את הדלת, שקט, אותה דמה, מה הוא שומע? יש מורה אחד שלא חדר שום דבר, הוא לא חדר את הטבע, הוא רק מפחיד את הטבע. מפחיד את הילדים. משתק אותם, משתיק אותם, כן? הוא מאוד עוצמתי, הוא מאוד חזק, כולם יראים. אבל את הילדים הוא לא שינה. הוא לא הפך אצלם שום דבר. יש מורה שיצריך לחדור את הילדים, חודר את התחתון, הופך את התחתון, משתמש בתחתון, ומי יותר, חזק? ככל שהמורה הוא יותר חזק, הוא יותר גבוה, נגיד, זה משל כזה, כן? הוא יכול לחדור יותר ויותר למטה, לעניין את הילדים הכי קטנים. זה מאוד קשה. זה מאוד מאוד קשה. כן. נכון. תנסו פעם להביא רעיון רוחני עמוק לילד קטן. רעיון רוחני? כן, רעיון רוחני עמוק. קח עכשיו את הרעיון הזה, כן? לך תסביר אותו לילד בגיל 5, בגיל 4. כמה חוכמה אתה צריך להשתמש, ילד יכול להבין את זה. כן, כן. משלים, ודוגמאות, והסברים. מה יקלה עבורו? אתה צריך להיות הרבה יותר, מאשר אחד שיורש שתי משפטים לאוויר, וכולם אמורים לתפוס את זה. אז... טוב, זה כבר עוד עניינים, עניינים פסיכולוגיים, אבל אנחנו מדברים פה עכשיו על איזה נס יותר גדול. זה שחודר בטבע, או זה... שמשדד את מערכות הטבע. יפה, אז עכשיו הבנו את זה, אנחנו נלמד מה שהרבי אומר בפנים. אז הוא אומר ככה, לאמיתו של דבר הרי הניסים הלבושים בדרכי הטבע נעלים מן הניסים הגלויים שלמעלה מהטבע. הניסים העל טבעיים מוכיחים שאלוקות אינה מוגבלת חס ושלום בהגבלות הטבע. וכי בכוחו לשדד מערכות הטבע. ואילו הניסים המלובשים בטבע, יש בהם הוכחה שאלוקות לא רק שאינה מוגבלת בטבע, אלא גם זולת שאינו מוגבל כביכול, בהגבלה של למעלה מהטבע. הוא יתברך נעלה גם מהטבע וגם מלמעלה מהטבע. זאת אומרת, אין לו שום הגבלה, לא פה ולא שם, יכול להיות מה שהוא רוצה. ולכן ביכולתו לחבר את הטבע והלמעלה מהטבע יחדיו. גילוי זה היה בעיקר איפה? איפה היה הגילוי? הצורה הכי בולטת שלו, הכי קטלנית. לא, היא לא קשורה, אבל זה באמת, זה היה נס הכי... כאילו, אנחנו לא יכולים לתפוס את זה בשכל שלנו, אנחנו יכולים לדבר על זה, אבל לא לתפוס את זה. זה היה בקודש הקודשים. זה היה כאילו במקום
נכון, בלמעלה למעלה, ככה כתוב, שקודש הקודשים מכוון כנגד קודש הקודשים של למעלה. שזה כמו, זה היה מקום שהוא כמו למטה, כך גם למעלה. היה שכבר דיברנו על זה הרבה פעמים בשיעורים הקודמים שלנו, זה שהארון היה אינו מן המידה, זה היה המציאות שלו. שהוא יכל להיות, לתפוס מקום ולא לתפוס מקום ביחד. זאת אומרת, גם מעל, מעל הטבע וגם הנס שמלובש בטבע, היו שם מחוברים ביחד. אנחנו יכולים לדבר על זה, לתפוס מציאות היום שהיא, כן, נשיאת הפכים כזאת היא, זה דבר מאוד מאוד קשה. יש כאלה דברים, אין לי כרגע דוגמאות, פעם הייתי יותר גמיש, עכשיו אני לא זוכר, לא בלי עכשיו, אבל באמת, הדבר הכי, הדוגמה הכי חזקה, זה הדבר הזה. אז הוא אומר ככה, גילוי זה היה בעיקר בקודשי קודשים, שם היה חיבור של מקום ולמעלה ממקום. מקום הארון, שהיה מדוד ומוגבל במידת הארון, על פי תורה, המאתיים וחצי אורכו והמאה וחצי רוחבו, כן, דיברנו על זה כבר פעם, היה הוא עצמו אינו מן המידה, הוא תפס מקום שמדדו מקיר לקיר, מקיר עד לארון, מקיר עד לארון, אז ראו מידה מסוימת, וכשמדדו את הארון עצמו, הארון הזה כאילו לא תפס מקום, היה לו נפח, הנה אני מודד אותו, יש לו נפח, וכשאני מודד מקיר לקיר, הוא כאילו לא תפס נפח. וזה לא הסתדר, כאילו זה לא מסתדר לנו בשכל, אבל זה מה שם. הוא היה מצד אחד, היה לו מידה, והיה אינו מן המידה. אז הוא לא תפס מקום בקודשי הקודשים, היה כאן חיבור של מקום עם בלי מקום כאחד. וכדי שבני ישראל יבצעו דבר זה בעולם, שזה לא נתפס, זה באמת טענה חזקה של המרגלים, איך אתם רוצים שנעשה דבר כזה? שגם נהיה חדורים, וגם נהיה מונחים בענייני העולם הזה, וגם, ממש ריגול, אתה צריך להיות מרגל, וגם נעסוק בבירור נצוצות, ובעלה, והידבקות, וגילוי אלוקות בעולם הזה, זה... כדי שבני ישראל יבצעו דבר זה בעולם, היה עליהם להיכנס לארץ ישראל. במדבר הייתה הנהגה למעלה מן הטבע. אבל בארץ ישראל נעשה התחברות של טבע ולמעלה מהטבע יחדיו. זהו גם טעם הדבר שבקיעת הירדן, תחילת הכניסה לארץ ישראל, איך היא הייתה? לא, המשך של הפסוק. היא הייתה ידי אהרון. תחשבו איזה פלא עכשיו, איך זה מתחבר מדהים. איך נכנסים לארץ? עם מה פורצים? עם איזה כלי פריצה? יכולת להגיד, שני מאגים בצדדים, אתה שומע? ולעשות רטק, להתחיל לחפות, לא יודע מה, כמה פצצות תאורה להתחיל להעיר את השטח, ריכוך, ריכוך בארטילריה לפני חרוכה, לא, לא, לא. לוקחים את ארון הקודש, שהוא אינו מן המידה, הוא מציאות של למעלה, מהטבע ותוך הטבע, זה הכלי נשק הכי קטלני. זהו זה. והוא פורץ הדרך, והוא גם כן מראה את ההמשכיות של כל המהלך הזה. ואיתו חוצים את, איתו חוצים את הירדן. זה מה שהוא אומר פה. איפה הייתי ומה עשיתי? הייתה, כן, תחילת הכניסה לארץ ישראל הייתה על ידי הארון, כי ההימצאות בארץ ישראל ועניין הארון, דבר אחד, חיבור של טבע עם למעלה מן הטבע. תודה רבה, אנחנו באות דבר. בכך תובן גם לשון תשובתו של כלב, הלא נעלה. מה אומר להם? נכון, שאלנו בהתחלה על כלב, אתם זוכרים, מי שהיה פה בהתחלה, למה הוא לא מביא להם, הם אומרים, כאילו, הם באים, עשרה מרגלים, והם אומרים, תשמע, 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 אנחנו לא נצליח לנצח אותם. במקום שכלב יגיד להם, רגע, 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 עד עכשיו אנחנו הלכנו קלף משוגע. ניצחנו את מצרים, ניצחנו את זה, ניצחנו את המלאק, ניצחנו, הצלחנו, הכל קורה, למה תבילו אותנו עכשיו? במקום שהוא מביא להם את הטענות מקודם, מה הוא נעלה מזה תשובה? הוא אומר להם, הלא נעלה ויכולנו. סליחה, הלא נעלה וירשנו אותה, ככה זה הלשון, הלא נעלה וירשנו אותה. אז עכשיו הרבי אומר, בוא נלמד את הלשון, מה הוא עונה להם, למה התשובה שלו כזאת מדויקת? הוא אומר להם, שתי עליות, הלא, לא סתם, הלא נעלה, והדבר השני, שהוא אומר להם, ולמה לא, ונעלה גם צריך להעלות. בוא נראה, הלא נעלה וירשנו אותה. הביטוי הלא נעלה מורה על שני סוגים, של עליות, ולא שתי עליות מסוג אחד, שכן אם העלייה השנייה היא גם מסוג העלייה הראשונה, ובערכה, הרי נכללת היא עדיין בעלייה הראשונה, ואי אפשר לתארה כעלייה שנייה, הלא נעלה. זאת אומרת, זה שתי עליות שונות, משמעותו שני סוגים של עליות, ובכך רמז כלב שבבואם לארץ ישראל יגיעו לסוג עלייה חדש. לא רק עלייה מעל הטבע, כמו במדבר, כי אם גם מעלה למעלה מהטבע. שתי עליות אנחנו נעלה.
וזהו גם מה שמסיים וירשנו אותה. זאת אומרת, בקיצור, הוא אומר להם, חבר'ה, אנחנו הולכים לגלות פה את הנס, אנחנו הולכים להביא נס, לגלות את הנס שמלובש בתוך הטבע. זה הסיפור פה. מעל הטבע, אמרנו, זה מה שמשדד את מערכות הטבע, הוא לא חודר, הוא לא חודר. ויש את הנס שמלובש בתוך גדרי הטבע. ואנחנו הולכים לעשות משהו מיוחד, אנחנו לגלות את שניהם ביחד. שניהם ביחד הולכים להתגלות פה עכשיו. וזהו גם מה שמסיים וירשנו אותה. עכשיו הלשון וירשנו אותה זה לשון מאוד מעניינת. מה הדיוק של ירושה? משמעותה שהיורש עומד במקום המוריש ממש. שימו לב, מה זה ירושה? מה זה ירושה? ירושה זה שונה מכל דבר אחר. אני רוצה להעביר לך עכשיו, אתה שומע, מתנה. אני נותן לך משהו. אני רוצה לתת לך, אתה שומע, אני רוצה לתת לך שכר. יש כל מיני דרכים להעביר למישהו משהו, אבל ירושה זה משהו מעניין מאוד. אתה לא עושה שום דבר, כן? המוריש הולך לעולם הבא, ואתה באותו רגע, אתה יכול להיות בזימבבואה עילית כרגע, זה לא משנה איפה אתה תהיה. אתה יכול להיות, אם אתה יורש, אתה יכול להיות בן שנה, אתה יכול להיות בן 4,000. אתה יכול להיות בן אדם טוב, אתה יכול להיות בן אדם רע. מגיע לך, לא מגיע לך, זה בכלל לא מעניין. מהרגע שאתה יורש, אתה באותה שנייה, הפכת מיידית להיות במקום. שים שתי הרגליים שלך, אתה תופס את המקום, אתה ברגלה בנעליו, נכנס בנעליו של המוריש. ואיך אתה נהיה? לא בחלק, לא בקצת. אלא אתה כל כולך הופך להיות בעיניים של המורה. זה עניין של ירושה. בוא נראה מה זה מעניין אותנו. הוא יסביר. וזה גם מה שמסיים וירשנו אותה, ירושה משמעותה שהיורש עומד במקום המוריש ממש. במחירה ומתנה עובר אמנם החפץ מרשותם של המוכר או הנותן, לרשות הלוקח והמקבל, אבל אינם נעמדים במקום המוכר והנותן. אין הם מקבלים את עצמיות המוכר והנותן. לא כן בירושה, היורש עצמו, היורש עומד במקום המוריש ממש, ונוטל את עצמות המוריש. וזהו מובנו של וירשנו אותה על ידי הכניסה לארץ ישראל, לארץ נושבת, והתעסקות בעניינים גשמיים, כדי לעשות מהם כלים לאלוקות, נכבש העולם, באופן של ירושה, נטילת עצמות אלוקות. זאת אומרת, אתה הולך לתפוס את המקום, כן? טוב, הנשמה שלנו היא חלק אלוקיים ממש, אנחנו הולכים להיות אלוקים עם קטנים במקום הזה, הולכים לגלות ממש, אנחנו הולכים להיות הוריש לנו, כן, ירושה, ארץ ישראל היא ירושה, התורה היא ירושה, איך? היא גם מגיעה מעצמות המוריש. נכון, בדיוק ככה, אתה הופך להיות בעצמך, אתה הולך להיות פה באיזשהו מקום, באיזשהו אופן, אתה הולך להיות אלוקים קטן שמסתובב פה, לגלות אלוקות. כן, גם יכול להיות, נכון? נכון. אז זה הסיפור בעצם. אנחנו הולכים לקחת עצמות אלוקות, כן? על ידי העבודה פה, על ידי העבודה בארץ ישראל, על ידי גילוי אלוקות, לעשות לו יתברך דירה בתחתונים, אנחנו בעצם לוקחים את העצמות, אנחנו יורשים אלוקות. באיזה אופן יורשים אותה? באופן שאתה תוכל להיות נס וטבע ביחד, לחבר אותם ביחד. יהודי יכול להיות מעל כל ההגבלות, באופן הזה. כן? רואים את זה. רואים את זה במוחש. נכון, זה גם קשור לסיפור הזה. טוב, הוראה מפרשת המרגלים בעבודת השם. כמו שאתם מכירים, התורה שלנו היא מלשון הוראה, היא לא סתם ספר היסטוריה או ספר מיתולוגיה, והרבי תמיד נותן לנו גם כן הוראה בפועל בעבודת השם, שנצא מזה עם איזה כלים לחיים שלנו, אוקיי? משהו מעשי. אז הוא אומר ככה, ההוראה מפרשת המרגלים בעבודת השם, אצל כל אדם מישראל ישנן שתי תקופות בחייו, מדבר וארץ ישראל. כך גם בכל יום. עכשיו, רזולוציה יותר עדינה, זה גם בכל יום. מה קורה לך בבוקר? אתה קם בבוקר, אתה הולך למקווה, אומר ברכות, הולך למקווה. אתה אחר כך הולך להגיד, אתה הולך ללמוד חסידות, אתה עושה קורבנות, אתה הולך להתפלל. יש לך את השעה, שעתיים, שלוש הראשונות, שאתה במדבר. אתה בבית כנסת, אתה חושב רק מחשבות טהורות, אתה
מתנהג יפה בבית כנסת, לא מתנהגים לא יפה, נכון? מכילה, סליחה, תודה. אתה דבוק עם הקדוש ברוך הוא, אתה לומד תורה. אתה עוד טרי, קריספי של הבוקר, עוד לא הפכו אותך להיות איזה שמטס של אחרי הצהריים כבר גמור. אז הוא אומר כך, אצל כל אדם בישראל ישנן שתי תקופות בחייו, מדבר וארץ ישראל, כך גם בכל יום. בתחילת היום אדם עסוק בתפילה, בלימוד, שיעור בתורה, לאחר התפילה וכיוצא בזה, ואין לו מגע עם גשמיות. אמנם מצווה ציצית, תפילין, מלבשים בדברים גשמיים, אבל אין לו עסק עם מיצרי והגבלות העולם. כמובן, אבל לאחר התפילה והלימוד הוא נאלץ להתעסק בענייני העולם, בעסקים של ענייני הרשות, וביצוע עבודה של בכל דרך הדעהו. עלול הוא לטעון בשעת לימוד התורה שהוא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, מובן שלא קיימת כל מציאות פרט לקדוש ברוך הוא והלומד. על אחת כמה וכמה בשעת התפילה, כשעומד בהתבטלות מוחלטת לאלוקות, שאז אפילו מציאותו שלו אינה קיימת, זולת הקדוש ברוך הוא בלבד. אבל כאשר הוא עסוק בענייני הרשות, ענייני העולם, מלשון נעלם ואסתר, והתורה עצמה דורשת ממנו תעשה, והתנהגות על פי סדרי עולם, כיצד יכול הוא לפעול בעצמו, שאם היותו בתוך סדרי העולם לא יתפסו עניינים הגשמיים מקום אצלו? אני רואה שהבטריה שלי כבר ממש, יש לה 4%, יכול להיות שאני אפרד מכם בזום בקרוב ממש, מקווה שתסתדרו. אז הוא אומר ככה, איך בן אדם יכול, כן, איך הוא יכול לפעול בעצמו, שהוא יהיה בתוך סדרי העולם, בתוך גדרי העולם, והעולם לא יתפוס, כן, העניינים הגשמיים לא יתפסו מקום אצלו. מה עשינו? מה קורה פה? הבן שלי מחפש אותי מהישיבה. טוב, נשתיק אותו רגע. לא יודע איך זה קורה הדברים האלה. תודה רבה. טוב, אז נמשיך, נסיים רק. אז הוא אומר ככה, אז איך זה לא יתפוס אצלו מקום? שאללה. רגע אחד. זה הדממה, השתקה, סליחה ומחילה. טוב, חזרנו. כן, אז כיצד הוא יכול לפעול בעצמו שאם יותו בתוך סדר העולם לא יתפסו העניינים הגשמיים מקום אצלו, שלא יתענג בהם וישתמש בהם רק לעבודת השם, בדיוק במקום, זה מה שהם אמרו מרגלים, אתה טיפול שמה, לא תצליח לעלות אותם איתך, הארץ אוכלת יושביה, ומה אומר להם? לחמנו הם, אנחנו נאכל אותם. מי אוכל את מי פה בקיצור? יהושע אומר להם לחמנו הם. מהם את התוצאית מה שלך זה הבירור. יפה, בדיוק, אתה תאכל אותם. נכון. וכך כל השאר יתקדש גם. תודה רבה. יפה, בדיוק, זה מה שהוא אומר להם. אז הוא אומר להם, כן, שלא יתענג בהם וישתמש בהם רק לעבודת השם. אדרבה, הוא טוען, אדם שעסוק רוב היום בענייני העולם, הרי לא רק שאינו מסוגל לפעול על עצמו להיות קרוי במשך היום, אלא שיותר מכך, ארץ אוכלת יושביה, הדבר יבלבל אותו ומפריע לו גם בשעה שעוסק בתורה ובתפילה. שגם אז יפלו ברעיונו, לא יודע אם זה הלשון, מחשבות זרות עקב דאגותיו בענייני העולם במשך היום. כן, במקום שאתה תהיה עסוק בענייני החול, בדברים של קודש, יקרה בדיוק ההפך. בענייני הקודש שלך יתחילו לצוץ ענייני חול. כלפי דבר זה אומרת התורה, כי זו הייתה טענת המרגלים, הם סברו שכאשר בני ישראל עסוקים בענייני העולם ושרויים בתוך סדרי העולם, כי ויכול אפילו בעל הבית אינו יכול להוציא כליו. אבל לאמיתו של דבר, קיום התורה ומצוות חייב לבוא לידי ביצוע בסדר הטבע. ועל אף הגבלות הטבע, אם רק חפץ בנו השם, הולכים בעולם בשליחותו וחפצו של הקדוש ברוך הוא, ישנו הכוח על ידי אהרון לקיים בשלמותו גם אתה, אלא שנגנז, לאחד, כן, אהרון לא נעלם, הוא רק נגנז, רק לא רואים אותו. זה לא שאין אהרון, יש עדיין את אהרון. הכוח הזה של לחבר את המציאות של המקום אינו מן המידה, במידה ואינו מן המידה, מציאות ולא מציאות ביחד, גדרי הטבע ומעל גדרי הטבע עדיין נמצא. אבל בעצם, כן, לא משנה, אבל אהרון נמצא, הכוח קיים, זה שהוא גנוז, ששלמה המלך גנז אותו, זה סיפור אחר. אז הוא אומר, לאחר הטבע, לייחד את הטבע עם למעלה מהטבע ולעשות בתחתונים, דירה לא יתברך. ואנחנו, בישורת האחרונה, אנחנו באות ח', נאמר בתורת הקבלה ומובא בליקוטי תורה. זה דבר מעניין, עכשיו הרב יביא אותנו קצת לקבלה, רזולוציה עוד יותר עדינה בפנים. אמרנו שכמו שיש לאדם בחיים שלו חלק שהוא נמצא תחת כנפיים, הנה נגמר לי הבטריה, שלום בזום. אז כמו שהוא אומר,
שיש לבן אדם בחיים שלו חלק שהוא, איך זה נקרא, חלק שהוא במדבר וחלק שהוא נכנס לארץ נושבת, זה דבר אחד. וכמו שיש לנו את השלבים האלה בתוך היום עצמו, תחילת היום, בן אדם מתעסק רק בענייני קודש, ואחר כך שהוא יוצא לענייני החול, זה השלב השני, אז הוא אומר, יש לך את זה בעוד יותר, בעולם הקבלה, יש בזה דבר יותר מעניין. זה קצת מזכיר לנו, כן, בן אדם שאוכל סמים. בן אדם שאוכל סמים, אז יש לו מלא רעיונות. המוח שלו אף, הוא טס, אבל מה? הוא לא מוריד את זה למעשה. כאילו, כשאתה נמצא במדבר, אתה תיאורטי. הראש שלך חבל הזמן, יש לך רעיונות חבל הזמן, אבל איך תוציא אחד לפועל? כן, בין רעיון שצץ לך עכשיו, איזו הברקה, לבין לעשות מזה סטארט-אפ, לגייס על זה כסף, להוציא מזה מוצר ולעשות בסוף את האקזיט, זה הטירוף. על מה משלמים לבן אדם את הכסף? על זה שהוא צריך להוציא את הרעיון שלו לפועל. כן, זה שיש לך רעיונות טובים, זה דבר נפלא, אתה גאון, אתה תמות גאון אבל. גאון אני אתה תמות. אבל להפוך את זה, לממש את זה, להפוך את זה, לברר את הניצות שיש בפנים, להוציא מזה איזשהו דבר בפועל, זה כבר עולם אחר לגמרי. זה העבודה בעצם. אז הרבי אומר פה משהו מעניין, המדבר זה מזכיר קצת את עולם המחשבה. וגם את עולם, אפילו את עולם הדיבור. אבל להגיע עם זה לעולם העשייה, זה היה כניסה לארץ ישראל. זה הסיפור פה. אז בואו נקרא בפנים, עוד חטא, נאמר בתורת הקבלה ומובא בליקוטי תורה, שהמרגלים רצו להישאר בעולם המחשבה ולא רצו לרדת לדיבור. אפשר להבין אותם. כן, לדעה אחרת הסכימו אף לעולם הדיבור, אך לא רצו לרדת במעשה. ההבדל שבין מחשבה לדיבור הוא, מחשבה היא בין האדם לבין עצמו. ואילו דיבור הוא בשביל הזולת, זה כבר יותר מתקדם. מזה מובן שיתרון העבודה שבארץ ישראל על העבודה במדבר מתבטא לא רק בכך שיש צורך בקיום מצוות כפי שהן מלובשות בדברים גשמיים, לא רק בתורה בלבד, וכן ולכן בעבודת כל דרך הדהו. כאמור לאל, שכן כל זה יכול להיות כאשר האדם עוסק עם עצמו בלבד. וכל עוד האדם עוסק רק עם עצמו, גם כשהוא מתעסק בדברים גשמיים, הרי זה עניין בבחינת, זה עדיין בבחינת מדבר, סליחה, בבחינת מדבר. עולם המחשבה. החידוש שבארץ ישראל הוא עבודה עם הזולת, התמסרות אל יהודי שני, ולעשותו שומר תורה ומצוות. עלול יצר הרע לטעון, אם יתמסר לזולת והשפיע עליו, ארגיש ודאי בעצמי שנעלה אני ממנו. כן, אביא לך איזה סיפור, מה אני מתגאה עליו, מה אני מתנשא עליו. ארגיש ודאי בעצמי שנעלה אני ממנו בפרט, שבשל כך פלוני יודע לי, יכבד וישבח אותי. כן, היצר יכול לבוא כל מיני סיבובים. הרי את עצמי מציאות ויש, ואפילו חס ושלום בגאווה, מקור כל מיני רע, הרי עדיף איפה שאסתגר עם עצמי. המענה לכך היא, זו הייתה טענת המרגלים, שאמרו ארץ אוכלת יושביה היא. אבל אמיתו של דבר, אם חפץ בנו השם, אם עושים זאת כדי למלא חפץ השם, לא זו בלבד שאין הדבר מביא לירידה, כי אם עד רבה, הלא נעלה. שתי עליות יהיו פה. אם אתה עושה את זה בשליחות, אתה לא יוצא עכשיו בגלל עצמך שאתה רוצה להפגין איזשהו מציאות, או ההפך, אתה לא רוצה איזו ענבה מיוחדת, או איזו קומבינציה אחרת, שגם היא מראה למציאות שלך, אלא אתה הולך בשליחות פשוטה, אתה מתבטל לרצון של הקדוש ברוך הוא, לחפץ השם, ככה זה יהיה. אך עדיין עלול ליצר לבוא, אין אמת שיש לעסוק עם הזולת, אבל די משפיע על אחד שהוא כערכי, מדוע עליי לרדת ולהציל כזה שהוא לחלוטין נחות ממני, וראי מגע עם אנשים נחותים מאוד עלול לגרום השפעה הפוכה חס ושלום. ישנה איפה הוראה נוספת מפרשת הברגלים, שגם בדיבור אין מספיק, ויש צורך דווקא במעשה. ההבדל בין דיבור למעשה הוא דיבור הוא אמנם לזולת, אבל לכזה שהוא בערך אליו. אפשר לדבר רק עם המין המדבר, עם אדם ועם מי ששומע ומבין את השפה וחיות שבזה. ואילו מעשה משפיע גם על דומם. הוראה זו, כן, אתה מתעסק עם עכשיו עם הדומם, אז אתה משפיע גם על הדומם. זה החידוש שיש פה, בדיוק. הוראה זו שיש צורך להיות גם לאנשים נחותים כביכול, שמבחינת דומם אפשר להגיד כזה דבר על יהודי אחר, לא משנה, אי אפשר להגיד באמת. אבל הכוונה שבראש שלך, אם אתה חושב שמשהו נחות, דע לך, שלא פה נגמר, גם מה הם חשבו, שלהיכנס לארץ ישראל זה ינחית אותם. גם על דומם אתה יכול להשפיע, גם דומם אתה יכול להגיד. נכון, זה בירור הניצוצות. זה עניין שעשו לו להתברך לגבות החיים, אחד מהעניינים. אז זה מה שהוא אומר פה.
ואילו מעשה משפיע גם על דומם. הוראה הזו שיש צורך להיות מעשה, מלמדת אותנו שצריכים להתמסר אפילו לקירובו של אדם שלגביו הוא בחינת דומם. ודווקא על ידי כך באים לעלייה אמיתית, הלא נעלה וירשנו אותה. ta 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 ta